אומרים שאנחנו ושאיננו צרה, אנחנו לא דאגים לעם. רבותיי, אני אומר ככה, יש לך כסף לתת לערבים? אני טוען טענה פשוטה, כל מי שעשה צבא באמת, באמת משרת את המדינה והולך לצבא כמו שצריך, אני חושב שמגיע לו משכורת יפה מאוד כל חודש. למה אתה נותן לו? לא יודע כמה אתה מבין, 700 שקל, 800 שקל בחודש, בדיחה. תגיד לי, מה, אתה ליצן? תן לכל מי שחייל בצבא 5,000 שקל בחודש, תן לו 6,000 בחודש. שהוא מסיים את הצבא, תן לו מענק לקנות דירה. מי שעשה צבא מגיע לו בית. בא אחד, עולה מברית המועצות, עולה מג'הנם, מקבל את כל הזכויות של העולם. הוא לא עשה צבא וגם לא יעשה, מקבל הכל. וזה שגר פה, הגר אשר מתחתיך עולה מעלה מעלה, ואתה יורד מטה מטה, אז יש בזה היגיון? אין שום היגיון בכלום, אני בעד. וכאמינו לי, כל תלמיד חכם ורב יגיד לך את מה שאני אומר. אנחנו בעד זה. תדאג לעם שלך, תדאג לי למשקיעים פה. אני בעד שיעשו כמו בארצות הברית, רבותיי, לוחם, ייכנס לצבא, מקבל משכורת בומבה. לא צריך מלא, סתם מיליונים חיילים. אני הייתי בבקום, אני הזדעזעתי. הזדעזעתי. אני צריך להיכנס לחדר? יושב שם מפקד. תקשיבו טוב רבותיי, אני לא צוחק אתכם, אני ראיתי במו עיניי, לא משקר, אני מלא דרון קודש. יושב שם מפקד, שני רגליים על השולחן, אני לא אשכח גם באיזה משחק הוא שיחק בטלפון. יש אופנוע כזה עולה בהר, אני אומר לו, אדוני, אני צריך, חכה, חכה בחוץ. הוא לא מתבייש, הוא רואה שאני משחק אותו משחק. חכה שאני אסיים. אסיים מה? רבותיי, 40 דקות אני בחוץ, והוא, איזה מפקד, נוסע בערים עם, עם אופנועים, איזה מפקד, יא וואלה, זה הזיה. אני אומר לכם, זה מטורף. אתם באים לתת לנו מוסר? היה מצליח להבין, תראו מה שהולך כאן. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. יש לנו לקחת, להגיד, וואו, איזה סיפורים על הרב עובדיה, איזה יופי. לא בא להיות ליופי. והיו עיניך רואות את מוריך. צהילך בעקבי הצון. תסתכל מה הרב עשה, אני רוצה לעשות כמור. מה הרב השקיע למען עם ישראל, גם אני רוצה להשקיע. מה הרב היה מזכה הרבים, אני רוצה להיות מזכה הרבים. אתה כל שבוע מגיע לשיעור? יפה מאוד. למה לא דאגת לעוד חבר שיגיע לשיעור? למה? את באה לשיעור? מה עם החברה שלך? היית שומעת מילה אחת, אתה חוזרת בתשובה. אתה מתחיל לשמור טהרת משפחה. אתם יודעים מה זה קראת? ירחם השם, קראתות, ירחם השם. איזה צרה, איזה צרה צרורה. קראתות ומיטות בידין על ימין והשמאל. מחבלים שבתות, לא יודעים, מסכנים. באים מקבלים, טובלים במי הדעת. מקבלים דעת, מקבלים שכל. מתחילים לשמור תורה, לשמור מצוות. מתחילים להניח תפילין, לשמור שבת, לחיות כמו יהודים בארץ הקודש.